אז זה אדלה שמחזיק את העולם, ומיד אתם תראו, אחרי הכנות, מיד אחרי בננה רפבליק, אחרי, לא, תכף, עוד מעט, עכשיו זה רחוב 50, אז באמצע ב-49 תוכלו לראות את זה. בין 49 ל-50 זה הרוקפלר סנטר. תסתכלו עכשיו ימינה, אז תראו את ה... אוי, האוטובוס בדיוק תקוע. לא, שיינתי. מייק, חייב לעצור כי יש פה את הזה. מצד ימין, אם תסתכלו עכשיו עוד מעט כשנתקדם אחרי הרמזור, תסתכלו ימינה ואז תראו את הרוקפלר סנטר ואת הפסל המוזר.